באיחור של קצת יותר מחצי מאה, רשם היום חנוך שחר ניצחון קטן בדרכו הארוכה מטרזיינשטט לצפת. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שכאנו הגענו לזמן הזה. שחר תושב צפת בשנות ה-80 לחייו, עלה בצהריים לראשונה בחייו לתורה. רק היום הוא חגג את בר המצווה. כשהיה ילד, במקום לציין את המועד המיוחד, הוא היה עסוק בהישרדות ובהימלטות מהנאצים. למה עכשיו בעצם אתה עושה בר מצווה? מה קרה עכשיו פתאום? ראיתי משהו חסר היה לי בחיים. למה אני בתור יהודי, כל יהודי עושה בר מצווה בדיוק לגיל שלו? חנה, אני רוצה לשאול אותך, את מתרגשת היום? אני כן, אני מאוד מתרגשת. זה החלום שלו שהוא רצה שיעשו לו בר מצווה. אני מרגיש משהו חסר לי, איזה עץ, ענף, הורים אמיתיים. כמה זמן אתה מתכונן לבר מצווה? אני לא אגיד לך, דמת, שבוע. אני שמח משה שיש זכות להכין גם ילדי בר מצווה בגיל אייזר אמיתי, וגם את התלמיד המבוגר ביותר שהיה לי מאז שאני מתחיל למד את זה. תחזיר אותי אני חושב שזה מסר לגרמנים שעם ישראל חי ואנחנו נמשיך לנצח ואין ייאוש בעולם כלל כמו שאומרים. ביתו של שחר עמוס לעייפה בגביעים ובמדליות. באחורה יש לי גם מרון, שם יש לי הקפת תבור. עד לאחרונה הוא נטל חלק פעיל במרוצים שונים, ממרתון ירושלים ועד למרוץ המדרגות במגדלי עזריאלי. מאז שנמלט מהנאצים שהשמידו את משפחתו הוא לא הפסיק לרוץ. הכינור הזה הוא בעצם כינור של ילד שנספה בשואה. אני קיבלתי אותו מהשכנים שלו, שאנחנו באנו לגור שם. גם אל בית הכנסת ליווה אותו הכינור העתיק, נטול המיתרים. למה חשוב לך לקחת את הכינור הזה עכשיו לעלייה לתורה לבית הכנסת? כי אני רוצה, בעזרת הכינור, אני פונה לשם. אני פונה לשם, למה עשית דבר כזה, ילד שהיה כישרוני בכינור, לא עשה רע לאף אחד, ושמעת אותו וכל המשפחה שלו.